הפחדים הקטנים של החיים זה כמו רגע, חוק רגע, מלא, מי? אני נועה לוין, נשואה לאליסף. לא, אסור לך ללכת אליה בגלל שהיא בלי כיסוי ראש. אני מצאתי דרך איך לא להיות במצלמה. אנחנו צריכים לעשות לינה על מנת, נכון צרפתים מטפחים כזה מילים, על מנת לתחום לינה לקפוץ. אתה רק צריך לעשות ללחוץ פה וללחוץ פה וללחוץ פה ואחרי לכם התוצאות. נועה אליסף במיטבה. ז'אן ז'אק רוסו. סוזנה, כמה שעות ישנת בלילה? אני לא ישנתי בלילה, וזה בגלל זה ככה אתם רואים, אני מאוד... זה הצד הצרפתי המתגלם שבי. אפשר לעצור את זה עכשיו. לא, אני מחכה לפנינים שיבואו. I don't think so. מה פתאום נהיית... Okay, so now, like... Woohoo, girls! אומייגאד. אוקיי, די באמת, יאללה.